نحن مابدين أود في أود كسف. نحن لو قولي نتت لزي لنشيخ ليكوت. نحن نفشوت رجل. אף אחד לא צופה יותר בטלוויזיה. הם מעדיפים לצפות בסרטונים של אנשים מטופשים. אנחנו חייבים לעשות משהו בנידון. אנחנו צריכים להשמיד את יוטיוב, או לפחות חלק ממנו. אני יודע בדיוק מי מתאים לעבודה הזאת. רגע, עצור רגע, קיבלתי הודעה ב-SMS. הם רוצים שאני אשמיד את כוכבי יוטיוב, ובתמורה אקבל סכום די נכבד של כסף. אעשה זאת, אני מסוגל. אני הולך להשמיד מספר רב של אנשים. האם זה הדבר הנכון לעשות? טוב, נו. משימה זאת משימה. בואו נפרק להם את הצורה. Ha! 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 Ha!